En allá bajo te señoría la tifere de matan cora baja Hashem andula la gora ve a tifere la tifere de matan tora lo rak matan tora matan tora de dugma. זאת הדוגמה הכי חשובה של תפארת. למה דווקא תורה היא תפארת? ובכלל, מה פירוש המילה תפארת? תפארת זה בעברית פשוטה, יופי. בין השכל והרגש, בין הגשם והרוח, משפט ארוך. אם כן, הוא מסביר לנו שיופי זה כיוון ויחס בין חלקים. ביוונית, הרמוניה. הרמוניה זה מילה יוונית לקוחה מהנגרות. אדם עושה נגיד קיר. מדקים משולבים בלי מסמר ובלי משלב משלב, זה נקרא הרמוניה, וזה יפה מאוד כי זה משולב. הדוגמה של הרמוניה זה מוזיקה. אם כי יש מוזיקה מודרנית שמרגישה רבות שנקראת קקופוניה, כלומר שמעת קולות בסדר, אבל המוזיקה הקלאסית. Thank you.
sigue, צריך להיות מתואם, יפה, ישר, יחד, הכל. החוכמה הזו יעשה תפארת הכללית. דהיינו חוקי חיים, כל חוקי החיים, ביולוגי, רוחני, נשמתי, גופני, שיהיו מועילים, למה? מתאימים לסדר הנהגה שלמה ומשוערת בין כל הכוחות הנפשיים האנושיים. כי השם אחד, והוא ברא אדם אחד, אחד ומאוחד. אם היו כמה אלים, אחד בנה עין, אחד בנה אוזן, אז יכול להיות שלא מתאים. אחד בנה גוף, אחד בנה נשמה. יש עצים מלחמה בין הגוף והנשמה. הגוף רוצה הנאות גופניות, הנשמה רוצה הנאות רוחניות, ואדם קבוע. מה זה קורה? אני לא אחריתי. זה לא נכון. אדם הוא אחריתי. התורה היא טובה לגוף, טובה לנשמה, טובה לעולם הזה. אם אתה תהרוס את הגוף, הכל יקרוס. צריך לאכול, צריך לישון, צריך לברך. אם תהרוס את הרוח, גם הכל יקרוס. אומנם יש לו גוף, אבל חייב אינם חיים. צריך איזון. הרמב"ם, ללכת בדרך האמצע. לא להסתגב, ולא להיות זולל וסובל. אבל אתה יכול, לא יכול לחיות רק את העבר, געגועים, משתים. צריך לתכנן, לבנות, אבל לא צריך למחוק את ההווה, לא צריך למחוק את העבר. צריך איזון אלוקי בין עבר ובעתיד. אנחנו בוכים על חורבן בית המקדש. לבכות יותר מדי, בסוף לא נעשה כלום. גמרא בבא קמא דף ס', זכר לחורבן,
صمام زي لا لا مشي قالوا له هيفر يا خا بيت المقدس يا خا وما تيار شباب امريكاي ما كنت بيجي شباب אנשים بوكين ما تم بوكين يا باي نيسان ולא היה ביטוח. לא חיה לירח. לא היה ביטוח. לא, אלא יש עצובים. אז קשורים לעבר, לעתיד, קשורים למשה רבינו, אברהם אבינו, קשורים למשיח. בין הפרט והכלל. אתה לא יכול להיות אגואיסט, רק לחשוב לעצמך. אבל אתה לא יכול לחשוב רק על הכלל. לא, זה פרטי. אני מתמסר לכלל. אני מזהר. בין הקערות הבאות מרחובות האדם לרעהו, לקערות הבאות מיחס האלוהים ומורא. מצווה בין אדם לחברו, מצווה בין אדם לשם. אם זה רק בין אדם לשם, אז מה קרה? אם זה רק בין אדם לחברו, בערך משוער. כל דבר מדויק על פי ריבונו של עולם, שהוא הפאר האמיתי, פאר תפאר. הכל בשביל משקל מדויק. השם היה יכול לאסור עוד דברים, אז היינו יותר טובים, אבל היינו קורסים. היה יכול לאסור פחות דברים, אז היינו מרגישים יותר נעים, אבל הם נכשלים. הוא שקל בדיוק, וגם החכמים שהולכים לדרכי השם יכלו לגזור עוד כמה דברים. כן, אבל היינו נופלים. לגזור פחות דברים, גם היינו נופלים. אתה לא לאכול לפני מלאכה. אתה תאכל, ובסוף תשכח מלאכה. אבל אם התיישבת לאכול, התחלת לאכול, נזכרת מלאכה. תגמור לך. אפילו אם פתחת את החגורה כדי שיהיה נוח לאכול, תמשיך. אפילו לא התחיל לאכול, רק פתחת. תמשיך. מה יש? מה קרה? יקום. אתה שובר אותי. חכמים גזרו, אבל לא רצו לגזור יותר מדי. שקרים בדיוק. צד אחד ודאי, לא יכול להיות. יש הבדל בהלכה, מלכה גדולה, מלכה קטנה. ארוחה גדולה, ארוחה קטנה, זה לא הנושא. העיקרון פה. זה התפארת, וזה אי אפשר לשקר מכל נימוס צירו שבעולם. נימוס צירו במובן בעברית מודרנית, לשלום אדוני ברחוב. נימוס יוונית נומוס, נומוס זה חוק. חוק שכלי שבעולם. יש חוקים, יש חוק חוקי, חוק אנגלי. חוק רומאי זה נומוס, זה חוקים. אז אדם, אז גם כשמחוקקים החוקים, אז משתדלים לחוקק חוקים שיתחשבו בכל האזרחים, בכל הבעיות, בכל העניינים, כמה שאפשר. אבל אי אפשר לגמרי לגמרי. זה קשה מאוד למדוד. אתה צריך לעשות רשיון. אפשר לבקש ממנו שעשה רישיון 10 שנים? למה? למה לא? נראה לי בצורה יותר זהירה, אבל אם זה הרבה... טוב, אז נבטל את הרישיון. אז איפה הגבול באמצע? קשה מאוד.
Le Père est dit, mais la racine de la terre ne peut le boire. Moi je le sens. Ça a des rôles, ça coûte seul. La reine qui est sur sa rire est importante. Kula mitiatsim, la reine. Comment Khayali? אם יש יותר מדי סוכר בדם, הרי יש לו היפרגליקמיה של סוכר. פחות מדי סוכר בדם, היפוגליקמיה, מסוכן. הגוף מווסת את זה. אבל אם תאר המציאות, משום מה מקולקל, זה פיקוח נפש. אז יש מכשיר, אינסולין, מודדים, וגם בשבת. לא יודע, כל שעה מזריקים דם, סוכר, מזריקים מסוים. הוא היה משיב בדיוק. יותר מדי חומציות בקיבה. זה מתחיל לאכול את הקיבה, להכיר את הקיבה, שותים קיבה. פחות מדי חומציות. אז יש לו זיהום, אין מה שהורג את החלקים. צריך איזון. החומציות של הקיבה, pH 7, עלותת התריס, פעילות יתר, פעילות חסר, הכל הכל מוזן בגוף, ככה שנראה את הגוף. אבל האדם הוא לא רק גוף, אז התורה היא בונה את הכל בהרמוניה שלמה. זה תרגום המילה תפארת. יש הכהן הגדול יום הכהן הרגיל, יש המגבעת. המגבעת עשויה מפס אחד, ברוב רק 30 אמה, מסובב מסובב מסובב. אבל זה צריך להיות מסובב יפה, אחרת זה מין בלאגן. פארי המגבעות, כל הפסים מסודרים יפה, מסובבים יפה, אז זה קורה יפה. זה אותו עיקרון של התפארת, של עליית היתר, של גם גם מצד מנהיג מהאמצע, חמש, עשר ספירות, נאמר, חמש ספירות. וברית יחיד מכוונת באמצע, זה מה שאומר הרמב״ם, שהלכת בדרכיו, מה כזאת הולך באמצע, תלך אתה באמצע. לא יותר מזה, לא יותר מזה, אלא כל מיני שיווי משקל מוחלט. כלים, אם כן, בכל מימוש שכלי, חוקים שכליים, שבני אדם ממציאים בשכל, משתדלים, הרי יש גבול, שבעולם שאי אפשר שלא יבוא בשמחת את הנקודה המצויה. לפעמים החוק יותר מדי קיצוני בזה, לפעמים בזה, לא יכולים לדעת בדיוק, כי אם את אדון כל המעשים שהכל גלוי וצפוי לפניו, הוא מכיר את מכמני האישיות של האדם. ושל האומה, ושל האומות, ושל ההיסטוריה, ושל העתיד, ושל ההווה, וכו'. ועל פי זה הוא בונה. כלומר, נדמה לך לפעמים, ההלכה הזאת, היא לא רלוונטית. יכול להיות שהיא לא רלוונטית בהווה, היא רלוונטית לעתיד. ואחרת תגיע לעתיד, בלי כלום. קשה באימונים, קל בקרב. למה מטריחים אותם, מטרטרים אותנו באימונים? זה בשביל העתיד, בשביל הקרב. אז יש דברים שאתה לא מבין מבחינת הווה, אבל אתה מבין מבחינת עתיד. אלא אתה עתיד, אתה לא יודע. אז יש הרבה דברים בתורה.
Pudendo ver a torre de casa, abandonando el vuelto de luz, hasta acá afuera de mi casa, la verdad. Me dijo que si no historia, que es demasiado de un millón. Como la tengo en el cielo, sube a la cima. Déjame ahí, déjame ahí, déjame salir, soy Jesús, déjame vivir. זה בלתי אפשרי לדעת. זה כמו הביטוי פלנטה אחרת. יש דברים אתה לא מבין מה הם עשו. לפעמים אתה לא מבין איך הם עשו דבר רע. לפעמים איך עשו דבר טוב. קשה לך. שאי אפשר שלא יבואו הוא מסתדר את הערכים של חסרים ואת משפט וזכה או זוגו הערכים ונקמה כל אחד הוא מדבר חסד באמת זה סופר באמת מה שלא חתר חסד משפט מה שלא חתר סכה עוד רחמים ונחמה, לפעמים לקרוא, לפעמים לרחם. כמה, כמה, איך מאזינים רחמים ונחמה? איך מאזינים רחמים ונחמה עם הערבים מסביב? דור ההווה, דור העבר, דור העתיד. כל אחד במידתה. לכן המידות נקראו מידות, כי זה צריך להיות מדוד. לא יותר מדי. לא פחות מדי. מכיוון שהחלק החי של העולם מתנהל לתפארת. כלומר, האדם החי מתנהל על פי התורה לתפארת. איזון של כל כוחות הנפש, כל התפקידים, כל הרגשות, כל השכלים, כיוון שנפש אדם יוסדת על ערכיה הראויים לה. אדם ובנים, בצורה מדינית, אנחנו כתוב מספר פועל, הזכרנו את זה אתמול. אל תהיה צדיק בעולם, ואל תחשב אל תהיה יותר מדי רשע. להיות קצת רשע מותר. כן? נקרא אויב. אבל זה לא באמת רשע. זה לא באמת רשע. נתנהל בצורה קשה. אל תהיה רשע ואל תאכל הרבה. שאוכל הרבה הוא זולל וסולל. אבל אם שאוכל קצת זה בסדר. מעניין, אותו דבר. אם הוא הרבה הוא רע, אם הוא מעט הוא טוב. אז אל תהיה רשע. אם אתה רשע קצת, זה לא רשע. אבל אתמול זללתי סוכריה. כבר ראויה לפעול פעולות רבות על התפארת החיצונית. בכל מקום אשר תפנה, תסכים. על כן התפארת היסודית הוא מתן תורה. כיוון שאדם הוא בנוי בצורה מאוזנת. התורה, גם כל מה שהוא עושה בעולם, זה מסודר. כבר הציעו אותה, הוא פותח, מטקה, של המשקולת, המשקולת. השבת, כתוב אמרו, צריך
Los pájaros migran. Playa vieja. Sinitza. Tercer link. ¿Cómo te serás el sol? Alejo. Lo bajo y lo vi. Lo estés, lo abres. Escuché, ni me si, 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 lo besé, lo besé. Vino a la vino. Salva la acción. La jabe de la serra. Es un mundo en llama. No sé. Se te pudiera. No jadí de la mano. No, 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 אני מחמיר שבמקום לקבל 1,000 שקל לקבל 500. Michele è stato malissimo. Allora loro. Adesso ora fa la fine della serra. Sono io smidriacca da grossa finta da. שבת לא יכולה להתפשט שם. אני יכול, סמוך לשבת שם. שעה ורבע, טוב. אבל לא בשמונה בבוקר. או ביום שלישי. זה רחוק ממנו. סמוך. מה שקרוב. יש כבר קצת קדושת השבת. רק השבת. גם מוצאי שבת. גם אפשר להוסיף עד יום שני בבוקר. מה? לא כתוב. אם זה חצות, הרבה חצות. אבל ודאי אי אפשר עד יום שני בבוקר. שהבדלה יש זמן, אני אבל אני קצת מיושבת. זה כמו גיור. אפשר לגייר. אבל גם זה צריך משקל. אתה לא יכול לגייר כל אחד. אני רוצה להתגייר, למה? כל הכבוד אני אעשה. מצד שני אפשר להכביד יותר מדי. אתה במחר, אתה נבחן על כל שולחן ערוך, ש"ס, בבלי, ירושלמי, ושנים אחרונים. לא נגיע אלא, הוא קרוב, כמעט, אפשר להגיע. אפשר להגיע זמן, אפשר להגיע מפשוט. אפשר להגיע שטחים, אפשר לכבוש סמוך לארץ. להרחיב את ארץ ישראל. אי אפשר לכבוש סין,
זה להכיל את ארץ ישראל. זה לא פה. מה שקרוב. גם גירי. התורה זה טוב. מה נגייר מיליארד אנשים? מעט אנשים. שם במעט שייכים ומתאים. זה דבר כזה גיור. שם המצוות זה דבר. לא גיור המוני. לא גיור המוני של זמן. די, כל יום שישי. צריך לעשות תשובה, להחזיר את הטבע הישראלי. לא לעשות תשובה על המצווה הזאת, אלא להחזיר את הטבע הישראלי.
הוא לא עובד, הוא לא קם, הוא לא. הוא חולה. אז עזוב כל הפעילויות, נבריא אותו. אז מי מילא יעשה את כל הפעילויות? איך מבריאים? יש ספר אנגלי, 20 הנהגות, שלושה מסתירה אחת, ג'ירום קיי ג'ירום, הומור אנגלי. אחד קנה ספר עם הסימנים של כל המחלות, עבר על כל הסימפטומים של כל המחלות, ראה שיש לו כל המחלות, חוץ ממים בבר. אז הוא לקח עוד שני חברים וטיילו על הנהר תמס, זה היה שלושה מסירה אחת. כלומר הרופא ראה שזה לא פרט זה, פרט זה, פרט זה, אלא שסך הכל הבן אדם הזה הוא לא בריא. אז הוא צריך להבריא. וכאן זה רופא שנשאר בצער, לטייל בטבע. אותו דבר הגוף, אותו דבר הנשמה. צריך להבריא את הנשמה, להבריא את הטבע. אפשר לקנות לו טלית קטן, ודאי טלית, אבל זה תוצאה. מה שהוא שומר שבת פשוט ציצים תפילים, זה הטבע חולה. למה הטבע חולה? כשיצאנו לגלות הזאת, אלא הגלות הבריאה הרבה, אבל לא למה. אז העם עכשיו בציון חולה. אז אמר השם עשה גאולה, זה הקושה של החרדים. זה לא יכול להיות גאולה, כי הגלות זה בגלל שחטאנו. מפני חטאינו ולמנוע ארצנו. אז מתי צריך להיות גאולה? כשלא חוטאים. אבל עדיין חוטאים. אם כן, זה לא גאולה. זה ההוכחה. תשובה. נכון, אנחנו עדיין חוטאים. ואנחנו מסוגלים להתרפא. לכן חזרנו ונתרפא. זה בית הבראה. הרופא אומר, צא מבית הבראה. עיר מרפא, יש בחוץ לארץ עיר מרפא, באדן באדן, זה עיר מרפא, ועיר מרפא הזו, לא יודע, יש מים טובים, אני לא טוב, מה רפוא, בחיים שלי לא פגשתי כל כך הרבה חולים, אבל זה עיר מרפא, אז יש כל כך הרבה חולים, ואמר לו, לכן הם באים. מסוגלים לא, לא בזה שנעשה כלום. צריך הרבה ימל. אז הטבע הישראלי הוא חולה. אלא בגלות הוא חולה. ולא תקנה. זה הטרגדיה הכי גדולה שיש. העם שיושב בגלות.
Yehre. Era el bien de Adonais. Eres Yehre Adonais en Yehru. Rabbi Zon Yashab, Sadikim Bahayim, Kere Ramay Vaten Shem, Vanechet Shem, Vanin Shem. Pam Bamerika, Pam Amarim. Lama po, Bibni Akiva, Shel Amerika, מדברים כל הזמן על ארץ ישראל. סוגריים. גם בני עקיבא באמריקה לא עולים כל כך הרבה. סגירת הסוגריים. אבל יותר מאחרים. אמרתי לו, כבודו ברוך השם יזקן, ולבן שלו יזקן. מתכוון, כל שפה. ולנכד יהיה שפה. לא בטוח. בנים, עוד לא בטוח, שלא יתחתן עם גויה. לא בטוח. אז מה כבודו רוצה מבני עקיבא? זה סכנת נפשית. זה הטרגדיה הכי גדולה שיש. כל הצרות שיש פה זה גרושים. תראה, יש צרות ומצרים להרכיב ממשלה. בשואה נהרגו 6 מיליון, ואז השואה התבוללו 6 מיליון. השואה, לא חשוב מה זה, השואה שקטה. שם המחלה חסרת מקום. פה מתרבה. פעם האדם היה לו טוברקולוזיס, שחפת. לא ידעו לרפא. שלחו אותו בהרים גבוהים. אמרו לרופאים, אתה חולה, אתה מת, אתה צריך ללכת להחליף אקלים מרוסיה, אקלים זה יבש, איפה? נגיד מצרים גשר אסואן, מצרים גשר אסואן, יש לי ארץ ישראל, אבל ארץ ישראל להתרפא לחיים, הרבה שנים. תקופת הגוף, אותו דבר, תקופת הנשמה, פה נתרפא, אבל מי שעם חולה, חולה רוחני, זה בספר רומות, עם חולה, נתרפא, בגלות הוא לא נתרפא, זה אסון. בוא בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. אבל זה משתלתי לא נכון. יום אחד, הדודה שלי אמרה לסבתא שלי, אמא שלי, מה יש לך פה? לא שום דבר נקודתכם. זה לא נקודתכם. נקודתכם זה לא ככה. שטויות, נו. לא שטויות. בואי לרופא. תראה שאת נדיקית. בואי לרופא. אמר הרופא. שטויות. נכון. שטויות. אמר הרופא הזה לא מבין. ואת מבינה הכל. נלך לפרופסור. הלכו לפרופסור. שום דבר. נכון. סתם בזבוז זמן, בזבוז כסף. אבל היא לא נכנעה. היה לה מכר באוניברסיטה שהכיר פרופסור. הפרופסור קיבל אותה. אמר הפרופסור, זה סרטן בגודל מילימטר. בחיים לא ראיתי את זה. איך שמת לב? אני סטודנטית לרפואה.
ומה עושה אבא? חשמלאי. אז אין לכם כסף, לא. אני אנתח חינם. כל כך הוא התפעל מהניתוח המוקדם. מה זה ניתוח להוריד נקודת חן? שום דבר. אבל אם מחכים, סרטן, גרורות, לך תרוץ, הורידו נקודת החן, גמרנו בכל החיים. אבל יש אדם, הוא מתכחש. אז בגלות הם מתכחשים לזה. כל הדורות לא יכלו לעלות, סימן שהשם לא רוצה. עכשיו אפשר לעלות, סימן שהשם רוצה. זה סכנת נפשות, סכנת נשמה, הגלות. המחלות שם לא מתרפות. לא נכון, תראה, בניו יורק יש רחוב, כולו מתבלט בתי כנסת, והכל כשר, וחנויות, אתה לא יודע איפה, בברוקלין, במונזי, אתה מרגיש, וזה. נכון. היית באמריקה? ראית רחובות כאלה? זה כמו מאה שערים. משל למה הדבר דומה? לטיטניק. המים מתפרצים למטה, ולמעלה לא יודעים. נמצאים בסלון, מוזיקה, רוקדים, שרים, ולא יודעים שהמים מתפרצים, מתפרצים. אז זה השכונות האלה מרובה. הם לא רואים שמתחת הכל נהרס. חיים ב... מה? יש ארגון שמוציא 100 מיליון דולר בשנה לעשות, לכתב התבוללות ומצליחים כלום. 100 מיליון דולר? כאילו למנוע התבוללות. 100 מיליון דולר בשנה. למנוע התבוללות. זה סטודנטים. סטודנטים. מגיל 18 ל-30. יש מיליון כאלה. 100 מיליון מגיעים רק ל-40,000. יש נישואי תערובת במדינת ניו יורק 56%. ואם אתה שואל סטודנט יהודי, אכפת לך להתחתן עם גויה? 75% אומרים לא. זה בן אדם. כלומר, ההפרש 19% זה נס. זה בגלל שהוא פגש יהודייה והתאהב. אבל הוא היה יכול להיפגש עם גויה. פה אף אחד לא התחתן עם ערבייה. ערבייה או יהודיה לא תתחתן עם ערבי. זה נדיר, נדיר, כי הם מציקים לנו. אחד אמר לי, נסעתי באוטו, היה נורא מרוגז, חטפתי אבנים מערבי. אמרתי, אתה מעדיף לחטוף אבנים או חתן? ודאי אבנים. הוא אומר, רגע, רגע, זה זה או זה או זה? כן, זה או זה או זה. יש באוניברסיטה סטודנטים ערבים, הם נחמדים, הם מדברים עברית צחה, קוראים להם יוסי. הם לא טובים, נאמנים למדינה, הכל. איזה מחסום יש? בנס, הערבים פה מגעילים, זורקים אבנים והורגים, זה מציל מהתבוללות. ומה עם העולים מרוסיה? 300,000 גויים. הם אנשים נחמדים וטובים האלה. אבא יהודי, אמא גויה. אבל בנס, הם מתחתנים ביניהם. רובם. למה? לא יודע. מתאימים או משהו. זה נס. טוב, אם יהודיה מתחתנת עם גוי, הילדים יהודים. אבל אם יהודי מתחתן עם גויה, זה קטסטרופה. זה ינציח את הבעיה. אבל רוב היורדים הם עולים מרוסיה. למה? כי
כי פה בארץ הזאת זה בלגן. הם אוהבים סדר וזה. אז הם עוברים לעוד אלן. ברלין יש היום 500,000 יהודים מרוסיה. אין כבר יהודים מגרמניה מאז. כולם רוסים. הם אוהבים גרמניה. הם אוהבים חריצות, מאמץ, עבודה. בדיוק תפור בשביל גרמניה. אז הם אוהבים את גרמניה, גרמניה אוהבת אותה. 600,000 יהודים אולי בברלין, מרוסיה. אז אלה יורדים מן הארץ ומתחתנים ביניהם, ואין להם כל כך הרבה ילדים. ככה הבעיה תיפתר. ויש גם ביניהם צדיקים בודדים שמתגיירים, והם גרי צדק. מעולה. אבל זה בודדים. זה נס. זה לא כמו הערבים. והערבים שונאים את המדינה. אלה לא שונאים את המדינה. הולכים לצבא, קצינים, הכל. זה אנשים טובים. אבל הגלות זה אסון, אסון. כל זה בגלל ששאלנו את השאלה, איך זה שאדם הוא לא מרגיש את ההרמוניה שבתורה? כי הוא חולה. אז לפעמים אדם הוא חולה, הוא יכול להבריא. לפעמים אי אפשר להבריא. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. או חורבן בית חוץ. ואף אחד אין לו פתרון. אפילו הסוכנות היהודית אמרה, אנחנו מפסיקים לעלות יהודים לארץ, אנחנו מחזקים אותם במקום. ודאי צריך לחזק במקום, אבל צריך לעלות יהודים לארץ. עולים טיפין טיפין. לא הרבה. קשה לעלות, זה פרנסה, חינוך ילדים, שפה זרה, זה לא קל. זה מנס, טרגדיה נוראה. מה הרב היה עושה עם הרב השנייה? אם הייתי מה? מעל הרב כסף מסוף, מה הרב היה עושה בשביל היהודים בגלות? כל הכסף בשביל לנסות לעלות אנשים? כן, לא, גם לחזק אותם שם. יש אפילו תוכנית תגלית. מביאים נוער, פה מטיילים, רואים. רובם לא עולים לארץ עקב זה. והרפורמים אפילו לא משתתפים בתוכנית תגלית. תוכנית תגלית. נערים נערות, מוכרים בחורות, חינם. כזה כיף. מטיילים, בנים בנות. הם לא באים, הרפורמים. זה לא מעניין אותם אפילו לטייל חינם, עם בנות. אבל יש הרבה שבאים לתוכנית תגלית, ועקב זה מתעוררים. כי צעירים יותר קל. אבל צריך בעיקר לבנות פה מערכות קליטה. כי אדם עולה לארץ, קשה לו פה. קשה שפה וזה, צריך לעזור להם פה, למצוא עבודה, לעזור לילדים בבית ספר. מה זה לעזור? להדביק לילדים חונכים בשפה שלהם. גם ככה זה קשה בית ספר. אבל הוא לא יודע את השפה והוא לא מכיר את החברה, אז צריך להדביק לו. חונכים, בנות שירות לאומי, שיעזרו להם.
פרנסה למצוא, חינוך ילדים וחברה. אי אפשר לזרוק אותו בתוך מקום שכולם מדברים עברית והוא לא מבין עברית. הוא צריך אנשים כמוהו, עם השפה שלו, הרגלים שלו. הבנים שלו כבר לא צריכים. צריך להשקיע המון בקליטה, אחרת הוא לא מצליח. הוא חוזר לשם, הוא מספר שאי אפשר, אז הרוח נופלת שם. 50% חוזרים תוך השנה הראשונה. 50% חוזרים. בארגון שהרב צוקרמן הקים, שאני גם נוסע מדי פעם, כמעט אף אחד לא חזר. שניים, שלושה. למה? כי פה משקיעים המון. אם כל אחד עוזרים, מלווים אותו. פה פגישות, אני יודע, לקראת סוכות, יגידו לי, בוא לסוכה, ניפגש עם כולם, ולומר, אני יודע. יש מורה, שחר זה נקרא, מורה מתווך. הוא מורה, והוא עוזר לילדים להסתדר בבית ספר. נותן להם שיעורים פרטיים וכן הלאה. ובנות שירות לאומי מלא לעזור, ופרנסה לעזור, ומקום מגורים, שיהיו יחד. כי זה החברה שלהם, אי אפשר ככה מיד להחליף חברה. משקיעים המון. זה, ועולים קבוצות שלמות. זה נקרא עלייה בקבוצות. אז אדם הוא לא לבד עולה. עם עוד 10 חבר'ה, 10 משפחות, אז מחליפים, חוויות, עזרה, אתה לא לבד, איזה משוגע עזר. עלייה בקבוצות. אז נפגשים עם הקבוצה פעם אחת בחוץ לארץ, פעם שנייה בחוץ לארץ, פעם שלישית בחוץ לארץ. פעם הראשונה זה רב צוקרמן. הוא הכוח הפורץ. אני פעם שנייה. כבר מבושל. אחר כך עוד מישהו פעם שלישית. ואחר כך עושים להם פה סיור עלייה. רוצים לגור פה, רוצים לגור פה. אולי מקצוע כזה, מקצוע כזה. בואו נמצא לכם עבודה. רופאים, כן, רופאים. 20 רופאים. זה השקעה עצומה. וכמובן אין כסף. אז איפה מגרילים כסף? בניסים. בניסים. הרב צוקרמן לא מקבל על זה כסף. גם אני לא, כמובן. לא, אז צריך. שר עלייה והקליטה, העיקר זה הקליטה. שאלה אחרונה. גם הפעם, לפני 70 שנה, באו כולם, והיום זה כזה קשה. אז היה יותר קשה לחיות פה ולגור. נכון. קוראים לזה תנועה, התעוררות. הייתה התעוררות שלמית. וההתעוררות היא נפלה. קורה, לא? אתה מתעורר, אני אלמד בישיבה, לומד בישיבה. אני אתחתן עם זאתי עד ששון חיי. קורה שיש התלהבות וזה נופל. איך כתוב בספר אורות? יבואו ימים שהאידיאלים ייפלו, השלווה הגשמית תפיל את כל האידיאלים. ואכל ושבע ודשן. שמנת, הבית, כסית. אלה 3 דורות לפני ביאת המשיח. אז פה בארץ היום, שמנת, הבית, כסית. זה
זה מאוד מסוכן, השלווה הגשמית. כמובן, גם עוני הוא גם מסוכן. אבל השלווה הגשמית אולי יותר. אז מה אתה מציע? לא מציע כלום. אני מסביר. אז זה קורה. שיש התלהבות אידיאלית ונופל. אבל תגיד תודה. שאנשים נשארים בארץ. בניו יורק יש מיליון יורדים. מיליון. אני נכנס בניו יורק בחנות לקנות איזה משהו שובר את השיניים to speak English. הוא עונה לי בעברית, סמרית, בחיוך רחב. הוא חושב שאני נהנה מהחיוך הזה שהוא גר שם. מה נעשה? מיליון. אבל יש 7 מיליון שלא זזים מפה. והם יודעים שאפשר לגור בניו יורק. והם נשארים פה. יש כזה קומיקס. יש בחור בנבן, כיתיות, המדינה הזאת. נמאס לי מהמדינה הזאת. אז למה אתה פה? מה אני פה? מה אני פה? מה? מה אני אעשה בגיל 16? תמונה 2. הוא בצבא, עם דרגות על הכתפיים. מה אכפת לי המדינה הזאת? שטויות המדינה. אז למה אתה בצבא? אלא מה, אני יעריק? למה אתה קצין? מה, שיעשה כבר משהו? תמונה 3. הוא מטייל בעולם. מה אתה עושה? מטייל, מה? למה אתה מטייל? מה אכפת לי מהמדינה הזאת? אין לי שום זה. תמונה 4. הוא בתל אביב עובד קשה. מה אתה עושה פה? מה אכפת לי מהמדינה הזאת? אבל עובדה שהוא גר בתל אביב, הוא חזר מכל הטיולים. אז למה אתה אומר, מה אכפת לי? מה אכפת לי? מה אכפת לי? זה מילים. אבל אכפת לו. עובדה. הוא גר פה בתל אביב. הוא הולך לצבא, אז מאוד אכפת לו. בניטה, הוא עשה קורס משהו. מגדים. 80 מגדים. רובם. חילוניים תל אביבים. כשהוא מגן, זה המון ימי מילואים. הם עשירים, יש להם מפעלים. כל יום הוא מפסיד, לא יודע, 100,000 שקל. כן, הוא מקבל משכורת, כמה גרושים. מפסיד המון כסף. בסוף עשו סבב. למה באת לקורס מגנים? כל עניינו. כי צריך. אז הם כן עם התלהבות. הם לא מפגינים התלהבות. יש כזה דו-שיח. קצין דתי, קצין חילוני. אומר הקצין הדתי, אני קצין, כי צבא זה מצווה, כי צבא זה קידוש השם, כי ארץ ישראל זה קידוש השם, וזה להציל את עם ישראל וזה, אבל אתה, למה אתה קצין? אני בלי תירוצים. בלי תירוצים. אז זה לא בדיוק שההתלהבות ירדה. רק היא לא באה לידי ביטוי במילים. מילים זה זול. אדם לא נידון על פי מילים. אדם נידון על פי מעשים. ועובדה, נשארים פה. אבל בשבילי פעמים קשה, של האחרונה כבר. אפשר להגיד שבהתחלה השם באמת גאל אותנו ודחף אותנו, והיום זה יותר תלוי, יש פחות סדר דשמיא, יש... לא, אותו דבר. גם אז הוא דחף אותנו. הוא יצר נשמות כאלה. אבל גם עכשיו זה נשמות כאלה. זה נשמות. זה שבחוץ לארץ זה לא עולים. גם אז מחוץ לארץ לא כולם עלו. חלק גדול לא עלו.
איך כתוב? אחד מעיר, שניים ממשפחה. ברוסיה היו פוגרומים. פוגרומים, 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 פוגרומים. ועלו לארץ, אז המון עזבו. 97.5% לאמריקה. 2.5% לארץ. לא כולם עלו. רובם לא עלו. הספרדים כמעט כולם עלו. הספרדים באופן טבעי. אהבת ארץ ישראל. מדי פעם אני מביא פה את הספרים של הרב משה כלפון, הרב של זרבה, שם על הבימה לקנות. הוא אמר יום עצמאות 3 ימים. מה זה יום אחד? זה אשכנזים, זה בטלנים. 3 ימים, יום עצמאות. באופן טבעי. רוב עם ישראל זה אשכנזים ורוב היהודים בארץ ספרדים לפני עלייה מרוסיה, כלומר הספרדים יותר עלו מאשכנזים, כי האשכנזים בלבלו להם במוח כל מיני תרבות וזה. פעם זה היה הפוך, נגיד בזמן הראשונים אשכנזים יהודים תמימים, ספרדים, תרבות, ספרד וכל מיני שטויות. התקלקלו, התבוללו, לא יודע מה. אשכנזים, יהודים, תמימים. אחר כך זה התהפך. והיום כולם תמימים. גם אשכנזים, גם ספרדים. נכון. ספרדים כמעט כולם עלו. במסירות נפש וכל. אחר כך עשו תנועת ש"ס להפוך את הספרדים לחרדים. זה טעות. אשכנזים חרדים זה מסורת. יש אשכנזים חרדים, מחזיקים מעמד, תורה, מצוות וזה. אבל ספרדים חרדים זה שטות. זה לא נדבק בכלל. לא הבינו את זה. אז זה כישלון שאי אפשר לתאר. הנוער הזה, הוא לא מצליח. אתה מדביק עליו חרדיות, שזה בניגוד לטבע הפנימי. מה, אתה לא שם לב לזה? יש מצליחים ויש לא. בדבר. ברוך השם, יש גם שמצליחים. אבל יש שמרגישים. זרות גדולה מאוד. יש להם הרבה שבבניקים אצל ש"ס, כן. אבל הם כולם הצביעו ש"ס. אני יודע, הם שבבניקים. זה נכון. אנחנו לא שם, ואנחנו אפילו אלה שפורקים עול יותר מהנוער שלנו, הם בסוף. יום אחד נתתי שיעור, אז זו שבת, קבוצה של שבבניקים, עם שערות קוצים, לא מקיימים מצוות, אמרתי, מדינת ישראל, קידוש השם, התחילו לצעוק עליי, זה מדינה של כופרים, קלקלו את הדת. אבל מה אכפת להם, הם ממילא לא שומרים את הדת, זה לא משנה. נכון? וזה מין, דבר מוזר. זה לא הצלחה, הדבר הזה. לא לדאוג. בסוף כולם יהיו ציונים. זה מחלה, אבל זה יתרפא. זה בטיפול. טוב, מהר לפני שישאלו עוד שאלות.